zwi tshilisivani zwivo. Then stop at the Empire, then I keep. אבל הייתי צריכה לשטוף את זה קודם עם מים. אני אוציא את זה עכשיו, תוציא. עכשיו להוציא. לא ינחו בעולם, רואים את זה מתבשל יותר מים. זה כמו שאת עושה בתנור, אין שום עשן בזה, אין שום דבר. כן? אז בכלל זה לא מבטורי? לא יודע. אז תביא את זה. אם באתר, הוא נבדה משורם, אז... סבתו, בינתיים לשים את אלה. עוד לפני 30 שנה. אתה מסנן לך בשורה, תוררה. הרי? שם איזה מעברב. לא יודע. יש את הפן של אמא. לא, יש לי רעי. נעשים על זה את הקציצות. אין לי סבלנות, נראה. לכן הגז יותר טוב, תדלק. אמנון, הגז יותר טוב. לא יודע, אבל ניסינו. זה יותר כיף. מה יותר כיף? יש בזה יותר כיף. כן? חושקה. חושקה. גזר זה דירו, שם נשאי, מי פזה? זה קצת לשחק, קצת לאנוח. כבר איתו איבו קומבס. תראיתי את זה, התבשל מהם. כן?